היי, מה המצב? זו בלדה שנקראת Talk of the Town. דעתי בשנות ה-30 של המאה ה-20. נורא אהבתי את הנעימה הזאת, זה נורא מזכיר לי בלדות סקסופון כאלה. אז למדתי את זה, זה פחות או יותר המנגינה, ו... let's start! בוא נראה רק איך פה יש לזה, זה התחלה. זה מגניבה. אוקיי.
It's the talk of the town.